ימין ימל, הכוכב הצעיר של נבחרת ספרד, חגג אמש יום הולדת והוא בסך הכל בן 17. יממה לפני המשחק הגדול בקריירה שלו, גמר היורו מול נבחרת אנגליה. השחקן הצעיר שהדהים את עולם הכדורגל בטורניר האחרון, ינסה להמשיך את היכולת הנהדרת שלו במטרה לזכות עם נבחרת ספרד, ולהפוך לשחקן הצעיר ביותר שזכה באליפות אירופה. בגמר הערב הוא כבר יחליף קידומת ל-17 כאמור, וחבריו לנבחרת לא שכחו לחגוג לילדון. Muy contento de poder celebrar mi cumpleaños aquí, de llegar hasta la final con todos vosotros. והכוכב הצעיר רוצה רק מתנה אחת לכבוד היום הולדת. Que nada, que de regalo quiero ganar y a por Inglaterra. שיהיה במזל טוב.